בשבילי, ראש השנה זה יום של חשבון נפש לאומי. יום כיפור, חשבון נפש אישי. תשעה באב, חשבון נפש חברתי. ואם לעשות חשבון נפש חברתי, רק בירושלים. בירושלים, כל אבן היא דמות, כל נטבח תקופה, וכשאתה יכול לעצום את העיניים ולהיפגש עם הדמויות שמשתקפות מבעד לאבנים, ומקשיב לצלילים שכל אבן מכיר תזעק, אז נפרסת היסטוריה שלמה, ובעיקר מסרים. כשאני נזכר בחזקיהו המלך, אני לא יכול שלא לעמוד מול רבן יוחנן בן זכאי, שעד יומו האחרון ראה את חזקיהו המלך לנגד עיניו. ואני רוצה לשאול אותו, מאיפה היה לך את הכוח? למה לא החלטת בכל אופן להישאר בירושלים? למה החלטת לעזוב? להיפרד מבית המקדש עם כל המשמעות הגדולה שלו. אני בטוח שהוא יענה לי, הכל אנחנו יכולים. אבל כשיהודים שורפים את מחסני התבואה, כשיהודים רוצחים אחד את השני, גם בית המקדש לא יעזור. לכן, אני חושב שתשעה באב זה יום של חשבון נפש חברתי, שאם עוצמים עיניים וחולפים על פני האירועים בהיסטוריה, יש הרבה מה ללמוד. כשאני רואה שכל שנה מגיעים לכותל המערבי מעל 12 מיליון אנשים, אני רואה את החפירות, אני רואה את הממצאים, אני בעצם מרגיש שאנחנו נמצאים באיזשהו תהליך של קיבוץ גלויות, של שיבה לארץ. כן, יש משברים, יש מחלוקות, יש שעות קשות. אבל אין לי ספק שכמו שהנר הזה, בתקופת בית שני, נחשף שלם, שכל כולו אור, שמגרש המון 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 חושך. כך אני בטוח שהאור שבלב של כל אחד מכולנו, יגרש את כל החושך של המחלוקת, ויבליט את המאחד, ויטשטש קצת את המפריד. גלתה יהודה מעוני ומרוב עבודה, היא ישבה בגויים, לא מצאה מנוח.